ובכן מר סופרל, האם אתה מתכוון להגיע לבר מצווה של יאיר? ברור שאני מתכוון לבוא. אתה לא? אני לא אבין את מי שלא אבוא. פשוט, מי שלא יגיע הוא פשוט פרייר כזה. מה נראה לי? אגב, מזל טוב. בטח שאני אבוא לבר המצווה. כבר קניתי בגדים חדשים, מתנה יפה. אגב, מי שלא אביא מתנה, שמתי עליו עין. היום של זין וסיוון. הבר מצווה של יאיר היום. מה נאחל לפומבה ידידי? שיהיה חכם? הוא כבר חכם פומבה ידידי. אולי שינגן בעולם הגדול, כמו מוצרט, בטהובן, באך. כן, נברך אותו שיזכה לנגן כמו הנגנים הגדולים ביותר. ושכולם יכירו אותו ויאהבו אותו. יאיר, מזל טוב לרגל בר המצווה שלך, שתעלה בכלל מעלות, שתצליח במוזיקה, בלימודים ובכל מה שאתה עוסק, ומזל טוב. היי, שלום יאיר, בהגיעך לבר מצוות אני מברך אותך שאתה תהיה רב גדול גדול בתורה, גדול גדול וענקי, ואתה כבר לא קטן, אתה כבר הגעת לעול מצוות. זה אומר שאתה צריך לקיים את כל המצוות ובהצלחה. תודה. יאיר, מזל טוב לרגל בר המצווה שלך. אני מאחל לך שתזכה להרבה מאוד שנים טובות ומאושרות, ושתצליח לקבל לכל מבחנים שחקנים שלי מחכים כמו שאתה מראה תמיד, שתהיה גדול בתורה, שתזכה לעשות מצוין רכיבות, שתזכה לראות את בית המקדש בבניינו, שתזכה בכל דברים שאתה רוצה, כל משאלות לבך יתגשמו בעזרת השם, יהיה לך רק טוב בחיים, וכולם מאחלים לך בהצלחה בחיים. טוב, יאיר, מזל טוב שהגעת למעמד הזה, ותהיה גדול בתורה, תעשה הרבה מצוות, תצליח במוזיקה והכל, מה שאתה רוצה. ואביעד, קיצור, תצליח בהכל ומזל טוב. יאיר, מזל טוב. אני מרשה לעצמי לדבר איתך באנגלית. You should have a wonderful, wonderful bar mitzvah and all the good things and brachot in your life and from here on. And it's been a pleasure teaching you, and I wish you every bracha under the sky, and for you and for your entire family, mazal tov. קאט, אקשן. ליאיר, שיהיה לך אחלה בר מצווה. ואחלה מתנות. שיהיו לך חברים טובים. כמונו. אין כמונו. מה כמונו? כמוני. יאיר, מזל טוב לבר מצווה שלך, שתזכה להצלחה בחיים, שתזכה לאורך בריאות, ושתגיע לפסגות המוזיקה. בוא נזרק טלפון מתוקן. יאללה. טוב, סבבה, אני אתחיל. ליאיר. מזל טוב. ליאור. בר המצווה. שלך. שתהיה גדול. 10. ובכדורגל. אמן. כן. יהי רצון. סלע תמיד תמיד כל הימים. ושתצליח בכל מעשה ידיך. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב. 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 זה כואב. שנייה, תן לי רעיונות, טוב. תתחיל. שלום, יאירוס. יאיר, מזל טוב. מה נתחיל? בואו נשחק עם טלפון מתוקן. די, לא, אל תכניס את זה. כן, יאללה, בוא, אני אתחיל. סבבה, יאללה. אוקיי. די, לא, בוא. תמשיך.